אתמול נפגש ראש הממשלה עם נציגי משפחות החטופים. שניים איתנו, דוקטור איילת לוי שחר, שנמצאת איתנו כאן באולפן, ומיד גם נשוחח עם עורך הדין לוי זלמנוביץ', שהיה בפגישה. איילת, את לא היית בפגישה. לא. ביתך נעמה נחטפה ונמצאת ומוחזקת ברצועה. מה את יודעת על מצבה של נעמה? בעצם אני לא יודעת שום דבר. אני רק יודעת שהיא חטופה ונמצאת בידי החמאס בעזה. היא נחטפה מנחל עוז. כן. ואנחנו בעצם הגיע לידינו, לידי המשפחה, תיעוד בסרטון, ממש בשעות הראשונות, עוד בסביבות 11 בבוקר ביום שבת, השביעי לעשירי. הסרטון הוא מאוד ברור, ורואים אותה מובלת מג'יפ, מהחלק האחורי, ומוכנסת מקדימה. חיה. חיה, הולכת, אזוקה, באיומים עם מחבל חמוש, לבד. פצועה פה ושם, יחפה, בפיג'אמה. וזה מה שאנחנו יודעים. מתי דיברתי איתה בפעם האחרונה באותו יום? דיברתי איתה בשישי בערב. תכננו להגיע אליה, לנחל עוז בשבת. לביקור? כן. והתכתבתי את הפעם האחרונה בחמישה לשבע, באותו בוקר, אחרי שירדנו למקלט, אני והילדים, ועלינו, כתבתי לה נעמוש, והיא ענתה לי, אנחנו במרחב המוגן, לא שמעתי דבר כזה בחיים שלי. זאת ההתכתבות האחרונה. היא כותבת לך, לא שמעתי דבר כזה בחיים שלי. חשבתי שהיא פשוט מאוד קרובה לעזה, ובטח שלא שמעה, אולי יש שיגורים משם, ולא כל כך הבנתי מה זה אומר, ועוד לא נלחצתי בשלב הזה, וגם... עוד לא ידענו אז שום דבר, וכולם הופתעו באותו בוקר. תגידי, איילת, אני מניחה, וזה ברור מאליו, וגם בוודאי מוצדק מבחינתך, תחזירו אותה נקודה. עכשיו, אתמול, שלשום, לפני שלושה שבועות, אין שאלה בכלל. אבל גם את בסוף מבינה שבעצם יש פה משחק של חמאס שמהתל בנו, שמשתה בנו, ואין באמת אופציה כזו של אתם תחזירו לנו את האסירים הביטחוניים, אנחנו נחזיר לכם את החטופים. אני מבינה שיש כאן מורכבות. זה מה שאני יכולה להגיד. כי אני לא... באה מתחום המדיני או הצבאי, אני לא יודעת, אני לא יודעת להבין את כל הדבר הזה, ובטח לא במצב המורכב שזה נמצא כרגע. אני מבינה שיש מורכבות. אבל אני גם מבינה שיש דברים שצריך לעשות עכשיו, שזה, כמו שאת אומרת, אתמול, שלשום, לפני 23 יום, שזה להחזיר את נעמה ואת כולם. עכשיו. כי כל דקה שילד, ילדה, נמצאים שם, זה בלתי נסבל. זה, אני, כאילו, לא יודעת איך אני הולכת, נושמת, זה בלתי נסבל. אי אפשר שזה יימשך עוד דקה. אז זה צריך לעשות עכשיו, בכל מחיר, בכל צורה. בכל מחיר? בכל מחיר, בכל דרך. אבל אני לא שאני יודעת להגיד בדיוק, אני מבינה שיש מי שעוסק בזה. לא, אני מבינה לגמרי מה את אומרת. זו שיחה שמאוד קשה לקיים, כי היא אמורה להתקיים בכלים רציונליים של ניתוח, ואי אפשר לקיים אותה, כי מבחינתך כן, תחזירו את נעמה עכשיו. אבל המשמעות של שחרור כזה המוני, שהוא תולדה של השחרור ההוא ההמוני של האסירים תמורת גלעד שליט, המשמעות היא ש... יהיה עוד אירוע כזה. אבל אני לא יכולה לדבר איתך על זה עכשיו. אני יודעת. אני לא יכולה לדבר איתכם על זה, דברו. אני יודעת. אבל אני מסבירה שזה חייב לקרות עכשיו, וזה צריך להיות הדבר הראשון
בסדר העדיפויות, והדבר הראשון שעושים. ואחר כך יהיה זמן להכל. יהיה זמן לקומם את המדינה הזאת מחדש. אבל בלי זה אי אפשר להתקדם אפילו צעד אחד. אבל הסביר גם, אני חושבת שזה היה גלנט אתמול, שהסביר שהפעולה הקרקעית, זאת שעכשיו אנחנו רואים ומתרחבת, היא זאת שמגבירה את הלחץ ואולי תאפשר סיכוי יותר טוב לשחרר את, את החטופים ובהם ביטח. אני שומעת את ההסברים. אני יודעת לדבר על נעמה שלי. אני יודעת לדבר על הכאב שלי. גם כן, אני לא יודעת בדיוק איך לדבר את זה. אני לא יודעת מה עוד יש להגיד. זאת הילדה שלי. מה עוד אני אספר עליה? מה עוד אני אספר על, על, על הדבר הזה שאנחנו נמצאים בו, על הסיוט הזה? זה מה שאני יודעת להגיד. אני יודעת לטפל במטופלים שלי. אני יודעת רפואה. ויש אנשים שהתפקיד שלהם, המשימה שלהם, היא לטפל במצב הזה. אבל הדבר הראשון שצריך להיות בנגד עינינו כדי בכלל להתחיל לפתור את הדבר, את האירוע הזה, זה להחזיר את כל החטופים. יש, אני מניחה שזה בוודאי טלטלה כל פעם כשבסוף השבוע, לפני, דיברו על כך שהנה, יש אפשרות שחלק ישוחררו, אז פתאום התקווה הזו, ואז שוב, הצלילה הזו לתהומות כשמבינים שלא. כל הזמן ככה. כי אני משתדלת לא להיות בלמעלה, למטה, בטלטלה הזאת, אבל אני משתדלת לגזור משימות קטנות. לנסוע, להגיע עד לנווה אילן. הגעתי. עכשיו, להיות פה. לדבר את מה שהיה לי בי. להיות באיזושהי עשייה. כשהמטרה היא כל כך ברורה, אז העשייה שלי היא מאוד ממוקדת, מאוד תכליתית, ולכן גם השיח. אז אולי אני לא יודעת לדבר הרבה. את יודעת לדבר היטב. מה שאת אמרת פה זה בדיוק מה שצריך להגיד מבחינתך, וזה מאוד אותנטי. מאוד נוקב, וכל מילה היא בסלע. אני גם אומר, אני תמיד מזכיר לעצמי, שעם כל זה שאני בטוח שכל המוני בית ישראל כל כך מזדהים עם זה, אף אחד לא יכול באמת להבין בעצם את ה-ups and downs ואת הדברים הללו, ואני לא חושב שאפשר לבקש בך להבין את המורכבות של השיקולים לכאן או לכאן. צריכה לעשות בדיוק את מה שאת עושה, בדיוק. ואת עושה את זה בצורה הכי טובה שאפשר. לגבי האפשרות לעסקה שבה אנחנו מרוקנים את בתי הכלא, יכול בהחלט להיות שאנחנו נגיע לזה. ואם יש אפשרות שנגיע לזה, אזי כדאי לעשות את זה כך שיפה שעה אחת קודם. אני מבין בדיוק ואני יודע בדיוק מה המשמעות של לשחרר אלפי מחבלים, כולל כאלה שיש להם דם על הידיים. אבל לנו יש איזה אתוס שהולך ונשחק. אנחנו משאירים יותר מדי פעמים מאחורה אנשים שאנחנו צריכים להבטיח שהם צועדים יחד איתנו. ולכן ישראל נמצאת בנסיגה, כי הדברים האלה הם דברים ששוחקים את המהות, את המותג הזה שנקרא ישראל. עוזי, חברים, הכי קל לבוא ולהגיד כאן לשחרר את הכל וזה, תראו. אתה גם היית קונה את זה עכשיו. לא, אני אגיד לך משהו. אתה יודע מה הבעיה עם זה. שזו עמדת הפתיחה שלך. מול הצד השני, זה רע מאוד. ככה לא מנהלים מסע ומתן. עם כל הכבוד, כולנו פה רוצים שהם יחזרו, וכולנו רוצים שהם יחזרו במחיר סביר, שמדינת ישראל עוד תשמור את ההרתעה ותשפר את מצבה האסטרטגי. אין פה אחד בשולחן שחושב אחרת. להגיד, רוצים לשחרר? כולנו רוצים לשחרר. השאלה איך עושים את זה נכון. צריך לגבות מחיר. אני לא מקנה במקבלי ההחלטות. ביום שישי, וגאולה, תאמיני לי, הייתי במקרה בקריה ביום שישי, לפני קבלת ההחלטות, ועדיין היו אנשים שאמרו, רגע, בוא נמצא, בוא נבדוק, אולי ההצעות הן רציניות. כן, ועכשיו, אם אנחנו נגיד מהרגע הראשון, שאנחנו משחררים את כל ה-6,000, וכאלה מחבלים נאצי גם, שנחזיר אותם לשם, חבר'ה, לאט לאט. תמתינו שנייה, אני רוצה שנראה את דברים שאמר ראש הממשלה, בסדר, אל תישארי איתנו. דברים שאמר ראש הממשלה אחרי הפגישה עם נציגי משפחות החטופים אתמול, הנה.
פגשתי גם היום משפחות של חטופים, הורים שכולים, ליבי נשבר. חזרתי ואמרתי להם שבכל שלב עד עכשיו, ובכל שלב מעכשיו, אנחנו נמצא כל אפשרות להחזיר את אחינו ואחיותינו החטופים לחיק משפחותיהם. חטיפתם היא פשע נגד האנושות. זה רואים שהוא בעצם עושה את מה שהעם מוביל אותו לעשות. אני מזכירה שבנימויים הראשונים שלנו אנחנו לא ראינו את נתניהו מציין את החזרת החטופים כחלק מיעדי הממשלה והמדינה. עכשיו אנחנו רואים את זה, באמת, יש בי הרושם שבאמת המפגש עם משפחות החטופים ככה בצורה בלתי אמצעית שלצערי לא נעשתה מאז תחילת המלחמה ועד עכשיו, כן. הבהירה לו עד כמה זה חשוב. עוד משפט אחד, החטופים עושים קצר. את מה שהם, הורי החטופים, משפחות החטופים עושים את מה שהם צריכים לעשות, זה התפקיד שלהם, כמו שאמר פה יוסי, על המדינה לקחת את התמונה הרחבה ולראות מה הדרך לעשות את זה, יחד עם שמירה על שאר יעדי המלחמה. אני רוצה לצרף אלינו את עורך הדין דודי זלמנוביץ' שהיה בפגישה עם ראש הממשלה. דודי, שלום, בוקר טוב.